שלום, אפשר בבקשה להתחיל? כן, ראש הממשלה. תודה. מה זה הרעש שאני שומע שם? בבקשה להשתיק את הטלפונים, כולל מי שבשידור. השתיקו. תודה, ערב טוב לכם אזרחי ישראל. ההתמודדות שלנו עם משבר הקורונה, המשבר העולמי, ההתמודדות הזאת מתנהלת ללא הפוגה. אנחנו איננו מרפים מן המאמץ להתגבר על הנגיף, כי רפיון פירושו סכנה. מתחילת המשבר השקענו מאמץ לאומי רחב היקף כדי לבלום את הקורונה, והשגנו הצלחה גדולה מאוד. אני מבקש להראות בבקשה את קצב התחלואה. אתם רואים? יש לנו מיקרופון, אפשר להשתמש בו? כן. אפשר לתת לי? תודה. אתם רואים, ב-18 במרץ היינו עם 118 נדבקים יומיים, זה הגיע עד 729. וירד מאז עם פיק של 558, ואתמול היינו עם 30. אתמול היינו עם 31, אם אינני טועה, כדי לדייק, 31, אני עוקב אחרי זה באדיקות. זה כמובן הישג גדול. הישג נוסף זה שבמקביל מספר המחלימים עולה, ובמדינת ישראל היום מספר המחלימים כל יום גדול יותר ממספר הנדבקים. אלה מגמות מאוד מאוד חיוביות. אנחנו כמובן דואבים עם משפחות הנפטרים מן המגפה. זו מגפה שלא הייתה כמוה 100 שנים, ומבחינת המשפחות כל מי שנפטר זה חורבן גדול מאוד, לאבד אבא ואמא או סבא וסבתא, להשאיר יתומים, אלה דברים שקורים את הלב של כולנו. ולכן המאמץ העיקרי שלנו היה להציל חיים. אני רוצה להדגיש את זה, כי יש כאלה שמבטלים את זה, והם אומרים, אין בעיה בכלל, זאת הגזמה. לא, המאמץ העיקרי שלנו להציל חיים, אין פה שום הגזמה. בישראל קודם כל נפטרו עד היום 235 איש, וכל אחד מהם זה עולם ומלואו. אבל אני רוצה להראות לכם מה קורה במדינות מפותחות אחרות, מדינות מפותחות שיש להן מערכות בריאות מן המתקדמות בעולם, אם לא המתקדמות בעולם. ובכן, באיטליה הלכו לעולמם, נפטרו 29,000 בני אדם. בבריטניה, 28,000 בני אדם. בספרד, 25,000 בני אדם. בצרפת, 25,000 בני אדם. בארצות הברית הגדולה, 69,000 בני אדם. לצערנו המספר ממשיך לעלות. אבל בעיר ניו יורק, שהיא בערך בגודל של ישראל, קצת יותר עם אוכלוסייה, שם מעריכים 18,000. 18,000 בני אדם. זה כמו מדינת ישראל, פחות או יותר. עוד מדינה שהיא בגודל של מדינת ישראל, וידועה בעולם כמדינה אולי המתקדמת ביותר, שוודיה. 2,769 אנשים שמתו. בבלגיה, שאני מראה לכם כאן, שהאוכלוסייה שלה היא בגודל שלנו, אנחנו 9 פסיק משהו, הם קרוב ל-11, בבלגיה 7,924 אנשים נפטרו, בישראל אותם 235 שציינתי. אני רוצה להראות לכם את זה במדד עולמי של המדינות המפותחות. בלגיה זה שיעור מנורמל ל-100,000 איש. בלגיה, ספרד, איטליה, בריטניה, צרפת, הולנד, שוודיה, אירלנד, ארצות הברית, שוויץ, לוקסמבורג, פורטוגל, קנדה, דנמרק, גרמניה, ישראל. זה לא מקרי. יש כל מיני ניסיונות להסביר את זה, לבטל את זה. ומסבירים, אולי זה אקלים. זה לא אקלים, לצערי. לצערי זה לא אקלים. בברזיל האקלים חם, גם במקומות אחרים באזורנו.
ויש מספר מתים גדול מאוד, ואנחנו רואים את זה גם במדינות אחרות. אומרים אולי זה אי, אנחנו אי, בריטניה היא גם אי, זה לא אי. ואומרים אולי זה הגיל, גם כשאתה מנרמל את הגיל אתה יכול להוריד אחוזים קטנים מאוד ממה שקורה כאן. הישגי ישראל במערכה מול הקורונה משמשים מודל למדינות רבות, והעולם מסתכל עלינו בהערכה. אנחנו לומדים מהעולם, העולם לומד מאיתנו. הייתי לפני כמה ימים בוועידת אינטרנט עם מנהיגי המדינות המצליחות. קנצלר אוסטריה סבסטיאן קורץ קורא לזה המדינות החכמות. אני לא יודע אם הן חכמות, אבל אני כן יכול להגיד המדינות המצליחות. וביום שישי הוזמנתי לוועידת מנהיגים, עשרות מנהיגים, מדינות א' האיחוד האירופי, שביקשו ללמוד מאיתנו, לשמוע מאיתנו מה אנחנו עושים כדי להמשיך את ההצלחה הזאת. עכשיו, ההצלחה שלנו איננה מתבססת לא על גנטיקה, לא על אקלים, לא על עובדת היותנו אי, כי זה לא, אף אחד מהדברים האלה לא תופס. היא מבוססת על שלושה דברים בסיסיים. הדבר הראשון, הצעדים המהירים והמחושבים שנקטנו מאז פרוץ המשבר בעולם, ובראשם סגירת הגבולות, הבידוד הביתי והמעקב הדיגיטלי. הדבר השני, הגורם השני להצלחה, זה המסירות הנפלאה של הצוותים הרפואיים שלנו, הרופאים והרופאות, האחים והאחיות, צוותי מד"א, צוותי ההצלה, מנהלי בתי החולים והאנשים שלהם, כל הגורמים שעוסקים בהצלת חיים מסביב לשעון. שוב אני מצדיע לכם. הגורם השלישי, ובעיניי הקרדינלי, שבלעדיו לא תיתכן ההצלחה הגדולה שלנו, זה ההיענות שלכם, אזרחי ישראל. ההיענות שלכם להנחיות שלנו, של מערכת הבריאות. כי בלעדיכם כל זה לא היה קורה. ובלעדיכם זה גם לא יכול להימשך. על בסיס ההישגים הללו גיבשנו בימים האחרונים תוכנית מקיפה, תוכנית מדודה, סדורה ואחראית, שמאפשרת למדינת ישראל לחזור בהדרגה לשגרה חדשה, שגרת הקורונה. אני אציג מיד את השלבים העיקריים של תוכנית היציאה ממגבלות הקורונה, אבל אני חייב קודם כל לומר, החזרת המרחב הפרטי, המרחב הציבורי, והחזרת המשק לסוג של שגרה תמשיך להיות תלויה בכם. היא תלויה במשמעת העצמית שלכם, במחויבות שלכם לערבות ההדדית שמאפיינת כל כך את העם שלנו ואת המדינה שלנו, באחריות שלכם. עכשיו, יש כמה מדדים קריטיים שכל שינוי בהם יחייב אותנו לעצירה, למחשבה נוספת, ואולי אף לחזרה אחורה. אני מבקש שתסתכלו כאן לגבי התחלואה החדשה, חולים חדשים, זה המדד הראשון. אנחנו לפני יומיים היינו עם 50 חולים, והיום עם 31 חולים, או אתמול עם 31 חולים, שלשום 50, אתמול 31. אנחנו אומרים שאם אנחנו נגיע ל-100 חולים חדשים ביום, שאינם מתוך מוקדי ההתפרצות, כלומר, אנשים שבאו מחו"ל, או בבתי אבות, או יישובים, מה שאנחנו קוראים יישובים אדומים, כלומר, אם בציבור הרחב מספר החולים החדשים שמתווסף כל יום עובר את המאה, אנחנו עוצרים. המדד השני, קצב ההדבקה. אנחנו היינו בהדבקה בשיא של, כמה זה היה? 3 ימים? כל 3 ימים. כל 3 ימים. ואנחנו היום ב-31, אם אני טועה. כל 31 יום יש הכפלה של מספר החולים. אנחנו אומרים שאם אנחנו נגיע להכפלה כל 10 ימים, אנחנו עוצרים. והמדד השלישי, הוא מספר החולים הקשים, הוא מדד מאוד מאוד חשוב. כרגע אנחנו נמצאים עם 90 חולים קשים, ואנחנו אומרים שאם אנחנו נגיע ל-250 חולים קשים, אנחנו עוצרים, ומחשבים מסלול מחדש. אני רוצה שתבינו שזה כמו טייס שמטיס מטוס, יש לו מד גובה, מד לחץ, מד דלק. אם הוא רואה נורית אדומה באחד מהמדדים האלה, הוא צריך לחשב מיד מסלול מחדש.
וזה מה שאנחנו נעשה בקורונה. אנחנו עוקבים בדריכות אחר המדדים. רציתי להגיד לכם פעם ביום, אבל זה מאיר, פעמיים, שלוש פעמים ביום. כל הזמן עוקבים, כל הזמן, ונמשיך לעקוב. אם תדלק נורה אדומה, אנחנו נהיה חייבים לשנות את המדיניות, וחלילה שנגיע למצב בו כל מה שעשינו, כל ההישגים הכבירים האלה, ירדו לטמיון. ולכן, אזרחי ישראל, אני מבקש שתמשיכו לשמור על מרחק בטיחות בין אדם לאדם, 2 מטר, על שטיפת ידיים ועל היגיינה ועל חבישת מסכה. אני אומר, זה סדר הקורונה, זה כמו סדר פסח. יש בסדר פסח, פסח מצה ומרור, פה יש מרחק, היגיינה ומסכה. ופשוט צריך להקפיד על זה, כי זה המפתח לכל. הכל נמדד ובסוף מוכרע על ידי זה. אני ישבתי היום בישיבה של 9 שעות, ישיבת ממשלה אינטרנטית, בעצם וידאו קונפרנס, ואני רוצה קודם כל לברך ולהודות לחבריי השרים והשרות שפשוט עובדים סביב השעון, יחד עם המנכ"לים, יחד עם הצוותים המקצועיים, ועושים עבודה בלתי רגילה, כי כל ההישגים האלה נעשים בעזרתכם, בעזרתם. ואני רוצה להגיד שהגענו, גיבשנו תוכנית מסודרת, ואני רוצה להתייחס אליה. ראשית, אנחנו מגדילים את המרחב האישי והציבורי. אנחנו מבטלים את מגבלת 100 מטרים של יציאה מהבית. מותר לצאת מהבתים בכל מרחק. אני יודע שחיכיתם לזה הרבה זמן, זה הגיע. בשורה נוספת במרחב האישי והמשפחתי, מותר לבקר גם בני משפחה מדרגה ראשונה, זו בשורה גדולה, מותר לבקר גם את סבא וסבתא, וזה אולי הדבר החשוב ביותר, אבל אני מבקש מכם עדיין לא לחבק, לא לנשק, לא לגעת, לשמור מרחק. אני יודע זה קשה, במיוחד נכדים קטנים שרוצים מיד לרוץ מיד ולקפוץ על הסבים והסבתות, אבל כאן חשוב גם משמעת של ההורים. צריך לשמור על המרחק כדי לשמור עליהם. זה חשוב. כרגע אנחנו עדיין מגבילים את ההתקהלות ללא יותר מ-20 איש, ורק במרחב הפתוח, אבל אם הכל ילך כשורה, בעוד שבועיים, ב-17 במאי, אנחנו נתיר התכנסות של 50 איש. עוד לפני כן, בל"ג בעומר, כיוון שיש הרבה חתונות סביב ל"ג בעומר, אנחנו נאפשר חתונות של 50 איש. הכוונה לחופה וקידושים, לא לריקודים, ושוב, לא למגע, אבל לאפשר חתונות. אז מי שמתכנן את זה, יכול לתכנן את זה. ב-31 במאי אנחנו נאפשר התכנסות של 100 איש, וב-14 ביוני, כך אנחנו מקווים, נוכל לבטל כליל את מגבלת ההתקהלות. אבל כל זה תלוי, שוב, שבשום שלב לא תדלק נורית אדומה, ואם תדלק נורית אדומה, כתוצאה מזה שאין הקפדה על הכללים, על פסח מצה ומרור, על המרחק, על ההיגיינה ועל המסכות. זה פסח, מצה ומרור, זה המרור. להקפיד על זה. אם תקפידו על זה, אז נוכל להמשיך בתוכנית שאנחנו מפרט, ותכף השרים גם יפרטו. שנית, אנחנו פותחים את הכלכלה של ישראל. כפי שהבטחתי לכל אורך המשבר, אנחנו נעשה הכל לדאוג לכם, אזרחי ישראל, לעצמאים, לבעלי עסקים, לשכירים, למבקשי העבודה. קודם כל, אנחנו רוצים למלא את המחסור שנפער בהכנסה שלכם, או לפחות את חלקו, בעיקר של בעלי העסקים הקטנים והעצמאים. אנחנו חושבים עליכם, על מוכר הפלאפל, מוכר הפרחים, על הספר והספרית, על הקוסמטיקאית, ולא פחות חשוב, אנחנו רוצים לעזור לכם בלי בירוקרטיה מיותרת. את זה ראיתי בארצות הברית. אנחנו הקצינו כאן, שר האוצר ואנוכי, הלכנו אל הממשלה ואל הכנסת וביקשנו הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד כסף. וקיבלנו אותו, קיבלנו מיליארדים. וכשבאנו להוציא את המיליארדים האלה, לתת אותו לעצמאים ולעסקים, אנחנו נתקלנו בהרבה בעיות בירוקרטיות, ככה זה קורה. ומשום שזה נעצר, או בבנקים, שהיו להם כל מיני קריטריונים,
והם טענו שהם לא קיבלו מספיק ערבויות, או אצל פקידות. זה ככה, זה טבעה של הבירוקרטיה. מה שהם עשו בארצות הברית, הם עשו פשוט תוכנית, מחשב. אתה נכנס לתוכנה, אתה מלא שאלון, ואם אתה עונה על הקריטריונים, אתה מקבל את הכסף ישר לחשבון הבנק. שר האוצר ואני, כשראינו שהכסף לא מגיע במהירות הדרושה, והוא לא הגיע במהירות הדרושה, צריך להגיד גם את האמת, ולמדנו משהו מארצות הברית. אמרתי שלמדו מאיתנו הרבה דברים, גם אנחנו יכולים ללמוד ממדינות אחרות. ובכן, החלטנו להנהיג בעצם את השיטה האמריקאית כאן, ואנחנו באנו אל הפקידות ואמרנו דבר פשוט: אם אדם נכנס לתוכנית מחשב הזאת, עומד בקריטריונים, הוא צריך לקבל את הכסף מיד, וזה מה שמתחיל למעשה מחר. ושר האוצר, אתה תוכל לפרט, ואני יודע שערן יעקב נמצא כאן, אני רוצה להודות לצוותים של משרד האוצר, להודות לכם שאתם עומדים בלחץ פיזי לא מתון של שר האוצר ושלי, כדי לזרז את התהליכים הללו, וזה חשוב מאוד, כי זה בעצם ייתן לאנשים את מה שהם רוצים לראות, ובצדק הם אומרים, אנחנו רוצים לראות את הכסף בחשבון, הם צודקים, 100%, גם אני. ואם לא יגיע, אז הלחץ הפיזי יהיה עוד פחות מתון, כן? עוד פחות. אנחנו רוצים לראות תוצאות. אתם יודעים שעוד בעשור הקודם, כשהייתי שר אוצר ואחר כך ראש ממשלה, טיפלתי במשברים כלכליים חמורים, דאגתי לייצב את הכלכלה, דאגתי להבטיח את הצמיחה. וכך, בכוחות משותפים, נעשה גם הפעם. אנחנו נפשיל שרוולים, נעבוד קשה, ונחזיר את המשק למסלולו הנכון. אנחנו נדאג לא רק למלא את החסר, אלא להניע את הגלגלים של תעסוקה, של קנייה, של צמיחה, כי כשאנשים מקבלים כסף, הם מוציאים את הכסף, הם מתחילים לקנות בשווקים, במסחר, בחנויות. כשהם מתחילים לעשות את זה, הכלכלה מתחילה לזוז, ואז מחזירים עוד אנשים למסחר וחוזר חלילה. עכשיו, זה לא יחזור לשגרה שהייתה לפני הקורונה, אבל אנחנו מסוגלים לפתח בשגרת הקורונה כלכלה הרבה יותר חזקה, עם תעסוקה הרבה יותר איתנה, וזו חובה ראשונה שלנו. אתם יודעים שאתמול המגזר הציבורי חזר לעבוד במתכונת מלאה, בכפוף להחלטת המנהלים במקומות העבודה והסדרי תו סגול, שצריכים כמובן לדאוג שיהיו בכל המשרדים, בכל המקומות. ביום חמישי נפתח גם את הקניונים ואת השווקים תחת מגבלות ששר הכלכלה יפרט. מי שמכיר אותי יודע כמה שאני אוהב, אני מאוד אוהב לבקר במחנה יהודה כאן, בירושלים, מאז ילדותי, ואני רוצה שתדעו שאני עושה את זה גם לא רק בבחירות, זה מאוד אהוב, ואני גם אוהב לקנות שם אוכל. אז אתה תסביר אולי שלקחת אוכל משם בטייקאווי אפשר, לאכול אותו אסור. אני לא מתחייב על כך שכשאני אבוא לשם ואני אקנה את החמוצים, אני לא אקח איזה מלפפון אחד בדרך החוצה, אבל זה הכלל. זאת אומרת, אפשר לקנות אוכל, אבל לא לאכול במקום, זה עוד יגיע. כל הנושא של ההסעדה והאכילה במקום וכו', כל זה יגיע בהמשך, עדיין לא עכשיו. והסיבה, התקהלות שאין עליה שליטה שיכולה להפיץ את המחלה. זה ההיגיון הזה כל הזמן מנחה אותנו. הדבר השלישי, אנחנו מחזירים את מערכת החינוך כולה לפעולה. אתם יודעים שתלמידי א' עד ג' ותלמידי י' י' ב' כבר חזרו לבית הספר, עד סוף החודש יחזרו יתר התלמידים לכיתות. ביום ראשון הבא, ב-10 במאי, יתחילו לפעול הגנים. יש עוד דיונים לגבי המשפחתונים ולגבי מעונות היום, אנחנו נודיע על כך. ב-14 ביוני החינוך הבלתי פורמלי וההשכלה הגבוהה ישובו לפעול כסדרם, ושוב כאן שר החינוך ושר הרווחה יפרטו את ה... פרטים ואת השיקולים שמנחים אותנו. רביעית, אנחנו מחזירים בהדרגה את הספורט ואת הפנאי. אנחנו נפרסם הנחיות מדויקות לגבי פתיחה של פארקים, בריכות, ספריות, מוזיאונים, מתקני ספורט. הם ייפתחו בהדרגה עד אמצע יוני, והשרה רגב, שרת התרבות והספורט, תפרט על כך. כך גם לגבי הצימרים והמלונות והתעופה האזרחית. אני מראש אומר לכם שלגבי התעופה האזרחית אנחנו שוקלים את זה בכובד ראש. אנחנו רוצים לחבר את ישראל חזרה לעולם, אבל אנחנו רוצים לעשות זאת באופן כזה שמוקדי תחלואה, אנשים שבאים ממוקדי תחלואה, לא ידביקו את מדינת ישראל, שכפי שראיתם נמצאת במצב הרבה יותר טוב
מכמעט כל המדינות שאיתם אנחנו, יש לנו סחר, יש לנו קשרי טכנולוגיה וקשרי תיירות. אנחנו נעשה את זה בצורה כזאת שלא נסכן אתכם, אזרחי ישראל. עכשיו, כל מה שהצגתי כאן נותן הרבה אופטימיות ונותן הרבה תקווה. האופק נראה בהיר יותר, אבל הערכת המצב השוטפת מתקיימת על בסיס המצב. אנחנו עושים הערכת מצב לפי המצב, ולא על סמך משאלות לב. אנחנו מתמודדים עם משבר עולמי עצום. אף אחד בעולם אינו יכול לומר בוודאות מה עוד יקרה. אני אומר לכם את זה כי אני מדבר עם הרבה מנהיגים בעולם, ואני מדבר גם עם המומחים הגדולים ביותר בעולם. וכל אחד אומר לנו, אני לא יכול להגיד לכם מה יקרה. זה לא צריך לרפות את ידינו, זה לא צריך גם לדכא אותנו, משום שעד היום הצלחנו לעמוד במגפה הזאת בצורה יוצאת מן הכלל. אבל ייתכן שהנגיף יתפרץ מחדש בגל שני, ואולי אף בצורה חמורה יותר. אנחנו חייבים להיות מוכנים לכך. אנחנו נהיה מוכנים לכך בשורה של צעדים, אני לא אפרט אותם כרגע. אנחנו עוסקים בזה מעבר לשאלה של פתיחת המשק מחדש, פתיחת המדינה מחדש בשגרת קורונה. אנחנו נערכים לאפשרות שלפני שימצא החיסון נקבל גל שני. אני לא בטוח שזה יקרה, אני מקווה שזה לא יקרה, אני מתפלל שזה לא יקרה. אבל אני יודע שבעזרתכם, בעזרת השם ובעזרתכם, אנחנו נהיה מוכנים לכך. זה אומר הצטיידות בעוד מכונות הנשמה, אנחנו עושים את זה. זה אומר רוטינות או טכנולוגיות שלא הפעלנו עד היום, טכנולוגיות מקובלות לפי החוק שאנחנו נפעיל אותן. זה אומר אולי שיטות חדשות שכרגע עובדים עליהן. אני דיברתי גם עם ראשי הטכנולוגיות שלנו לחפש כל מיני אמצעים שמדינת ישראל באמת טובה בהם, למשל חיישנים, שיהיה על כל אחד, כל אדם, כל ילד, אני רוצה את זה קודם כל לגבי הילדים, שיהיה מין חיישן כזה שמזהיר כמו מכונית, כמו מכונית, אתה מתקרב אליה יותר מדי, היא עושה לך רעש, בזר כזה. אז אני לא יודע אם זה אפשרי, בודקים את זה, מנסים את זה, אבל אנחנו יכולים באמצעים שונים לשמור על שגרת הקורונה, לעבור את זה, להחזיר את המשק, את התעסוקה, את הפרנסה, את הספורט, את התרבות, את הפנאי, את הילדים, את מערכת החינוך, לכמעט לתפוקה מלאה. אני גאה בכל ליבי בעמידה המשותפת שלנו יחד. ההצלחה שלנו עד כה היא אדירה, כי עשינו זאת יחד ונמשיך לעשות זאת יחד. אני גם פועל כדי שבימים הקרובים נקים את ממשלת האחדות שישראל זקוקה לה, יחד. ונמשיך אנחנו לטפל בכל האתגרים ולדאוג לכם, אזרחי ישראל, למען המדינה שלנו, למען הכלכלה שלנו, למען הבריאות שלנו, למען החיים שלנו. תודה רבה לכם. ערב טוב, אדוני ראש הממשלה, חברי השרים. אני שמח היום לעמוד פה באמת באירוע שמראה, שלא יודע אם אפשר לומר השתלטנו, אבל המצב של התחלואה השתפר לאין ארוך, ואנחנו מדברים היום על מעבר, על יעד של להפוך את זה כרגע מגרף כזה שיורד בחלק הרפואי, כפי שראש הממשלה ציין, לגרף עולה בצמיחה הכלכלית. בסוף פברואר, כשלדעתי אפילו לא היה חולה אחד בארץ, ראש הממשלה קרא לי אליו לחדר ואמר לי, תשמע, הולכים פה לאירוע ענק, גם בריאותי וגם כלכלי. ואנחנו צריכים את מרב המוחות, את מיטב המוחות. ואני זוכר איך אותו לילה, יחד עם ראש המלל,
גייסנו באמת את מיטב המוחות, ואני לא רוצה לציין את שמם, אני בטח אשכח כמה ולא רוצה לעשות להם עוול, אנשים מאוד מאוד רציניים, פיזיקאים, מתמטיקאים, אנשי רפואה, אנשי מדע, אנשי טכנולוגיה, והצוותים האלה לצידו של ראש הממשלה התחילו לעבוד ולתת פתרונות. הדברים לא קורים כך. ואני רוצה לומר לכם שמדינת ישראל במשבר הזה מתחה את כל היכולות שלה, וברוך השם יש לנו יכולות. כל הגופים הופעלו. זה ממש היה אירוע שכל המוחות, כל הגופים, כל הזרועות של מדינת ישראל לקחו בו חלק, ולכן ברוך השם הגענו למקום שהגענו. אני כמובן שמח על הפתיחה של המשק, דבר שפענו להגיע אליו, כמובן בשיתוף פעולה יחד עם משרד הבריאות. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, כי המשק חייב לנוע. אנחנו במצב כרגע, כפי שציין ראש הממשלה, של לתת ולהעניק את הפיצויים, זה אכן התעכב, אבל כבר השבוע זה יגיע לאנשים. ערן יעקב, ראש רשות המסים, נמצא איתנו כאן, והוא יפרט. הממשלה תעשה הכל למנוע מיתון. כל מי שיושב כאן יודע כמה זה קשה להיות מובטל, כמה זה קשה להיות מחוסר עבודה, כמה זה קשה חוסר הוודאות לגבי הפרנסה. אם יהיה מה לתת לילד ילקוט, או איך לשלוח אותו לחוג, השולחן הזה מכיר את זה, השולחן הזה ער לזה, השולחן הזה רגיש לזה. ולכן, גם בתוכנית הכלכלית, מעבר לכספים שהוקצו, יש תוכנית שתוציא את מדינת ישראל לצמיחה כלכלית ולרווחה כלכלית, ועל הדרך אנחנו נדאג גם למי שישאר מחוסר עבודה, לצערנו, לדמי אבטלה, לחל"ת, ונעשה הכל כדי לפתוח את המשק שאנחנו רואים בו דבר הכרחי. לתת פיצויים או מענקים או דמי אבטלה זה לא תוכנית עבודה. זה דבר הכרחי, דבר נחוץ, דבר נכון, ואנחנו עושים אותו. אבל תוכנית העבודה האמיתית היא לתת לאנשים את האפשרות לחזור לעבודה, לייצר, להצמיח את המשק, ושאנשים יצאו בבוקר לעבודה עם חיוך ויחזרו הביתה עם חיוך, עם כבוד עצמי, שיצליחו להביא פרנסה למשפחה שלהם. אני אסיים כאן ואפשר לחבריי להמשיך להציג את הדברים, כל אחד בתחום משרדו. תודה רבה וערב טוב. תודה, עכשיו ניקח כמה שאלות, ראש הממשלה. בבקשה. נעשה את זה מאוד. עמליה, בבקשה. הייתי רוצה לאפשר גם לשרים, הייתי רוצה לתת לשרים גם אפשרות לענות. כן. בבקשה, כן. בבקשה, כן. תודה. כן. לגבי השאלה השנייה, ואחר כך אני אלך לראשונה, לגבי השאלה השנייה, אני הראיתי לפני רגע שבמדינות בגודל שלנו יש 10,000 ואף יותר. 10,000 ואף יותר. בניו יורק, מדינה, ניו יורק העיר, מדינה בגודל שלנו, יש 18,000 מתים. לא 10,000, כמעט 20,000. בבלגיה יש כמעט 10,000. מדינה בגודל שלנו. בשוודיה יש כמה אלפים, 3,000. אלה מדינות בגודל שלנו. מה זה, זה היה איזו המצאה? מישהו המציא כאן? אלמלא נקטנו בצעדים שנקטנו, והסברתי שאני נוקט בצעדים האלה כדי למנוע את ההתפשטות הגיאומטרית של המחלה, זה מה שהיינו מקבלים. ואמרו לי כמה מנהיגים, לרבות קנצלר אוסטריה ולא רק הוא, אמרו לי שכתוצאה מזה שהם דיברו איתי והבינו מה שאנחנו הולכים לעשות, הם עשו אותו הדבר, אז גם הם לא הגיעו למספרים האלה. התוצאות האלה, התוצאה הזאת היא לא מקרית. זה משום שאנחנו נקטנו צעדים שבלי לפרט כאן, המדינות האלה לא נקטו. והצעדים האלה לא היו צעדים של הפחדה, הם היו צעדים של הצלה. הצלה, ממש כך. הצלה של אלפי אנשים. אני לא בא בטענות לאף אחד,
אבל אני אגיד לך מה עשיתי. אני למדתי פעם קורס באוניברסיטה שקוראים לה MIT בבוסטון, והקורס היה קורס בסטטיסטיקה. ומה לעשות שהמרצה החליט שהדבר הראשון שהוא רוצה להראות לי בקורס בסטטיסטיקה, זה לא לי, לכיתה, זה שיעור באפידמיולוגיה. מה קורה כשהווירוס מתפשט? והוא הראה לנו את זה, הוא הראה את העליות שלו, והירידות שלו, את הקרוסלה, הוא הראה את כל זה. זה נחרט במוחי. כשאני שמעתי שיש וירוס שמתפשט, מתחיל להתפשט בעולם, אני נזכרתי בקורס הזה. והקורס הזה הציל הרבה מאוד חיים כאן. ולכן לא באתי ואמרתי הפחדה, כי זו לא שאלה של הפחדה, זו שאלה של הצלה. הצלנו פה הרבה מאוד אנשים. אז זה הדבר הראשון. עכשיו, כיוון שהאפידמיולוגיה הזאת, הפנדמיק הזה, המגפה העולמית הזאת, לא הייתה כמותה מזה 100 שנים, מאז השפעת הספרדית של 1918, שאגב נמשכה 3 שנים, ובאה בגל שני דרך אגב, קשה. מאז אותה מגפה עולמית, אין ניסיון באף מדינה איך לטפל בזה. ההוכחה הכי טובה היא שאתם רואים מה עשות המדינות הכי מתקדמות בעולם, אין להם ניסיון. גם לנו לא היה ניסיון. ולכן אנחנו, אמרתי, מתארגנים תוך כדי תנועה. אם מישהו חושב שכל המערכות, איזו מדינה כאן, איזו מדינה כאן, מסוכנות, זה עובד, זה מסודר, יש תוכניות מסודרות, כמו שאני שומע חדשות לבקרים, או ערבים כל ערב, מסבירים, כל אחד מסביר, יש לי פתרון, אני יודע מה צריך לעשות, למה לא עשו את זה ולמה לא עשו ככה. אמרתי כבר בהתחלה, אנחנו מתארגנים תוך כדי תנועה, תוך כדי תנועה, ואנחנו מתארגנים בכל הדברים. בסך הכל מתארגנים, גם מתקנים. אף אחד לא חף מטעויות. אמרתי את זה. אנחנו עושים דברים מצוינים, ישראל במצב מעולה, אבל זה לא אומר שזה כל דבר מושלם. הנה, אם יש לנו תיקון כזה או אחר, אנחנו עושים את זה, מתקנים את זה. כנ"ל גם במערכת החינוך. בסך הכל יצאו החוצה, לא הייתה שם הנחתה. לא אמרו ביום ראשון, כולכם חייבים לפתוח כיתות א' עד ג' וי' א' י' ב'. אתם יכולים לפתוח, כי אנחנו לא רצינו לעכב את המשפחות, במיוחד את ההורים שיכולים כבר לצאת לעבודה, ואת אותם ילדים שיכולים לצאת ללמוד בגלל בתי ספר או עיריות שעדיין אינן מוכנות. לכן אמרנו להם, קחו את הזמן שלכם. ההורים לא חייבים לשלוח. קחו את הזמן שלכם גם כן, אבל אנחנו מתחילים להניע את התהליך. זה לא תהליך מושלם, זה תהליך תוך כדי תנועה. אבל כשאני שומע כל ערב על המחדל ועל הבלבול ועל הדברים, קחו את זה בפרופורציה. ישראל היא סיפור הצלחה כביר, יש מה לתקן. כל הזמן אנחנו עושים את זה. כל הזמן, וגם אומרים ביושר, כשיש באמת בעיות אמיתיות. כן, בבקשה. אחי ולא תקח, עכשיו 13, הסיוע של ישראל הוא לא זעום, הוא מאוד נדיב, אבל הוא צריך להגיע. מדובר בכמה יש לנו, 8 מיליארד, אולי אפשר לתת, כן, ערן יעקב, תורך, בוא, תעמוד פה, אני לא רוצה לתת לך את המיקרופון, תעמוד פה, תגיד, תספר מה עושים. טוב, אני אשמח, הבאנו איזשהו מצגת, אבל אם לא, אז בינתיים אני אדבר עד שזה יהיה. אז ראשית, כמו שאמר ראש הממשלה ושר האוצר, הדבר הזה יהיה פשוט, וכשאני אומר יהיה פשוט, זה יהיה פשוט לפחות כמו ארצות הברית, אדוני ראש הממשלה, אם לא טוב מכך. זה אומר שאנשים ייכנסו ממחר לאזור האישי שלהם בצורה פשוטה. לאחר כניסה לאזור האישי, אם צריכו לדווח, אם יש לכם ירידה של 25%. זה באתר שלך. באתר של רשות המסים, באזור של האישי okay. של כל אזרח. לכל אזרח במדינת ישראל יש אזור אישי ברשות המסים שיכול להיכנס אליו. מיד שהוא יקליד שיש לו ירידה בהכנסות של 25% בתקופה האמורה, מיד יהיה לו חיווי האם הוא זכאי או לא זכאי, וככל שהוא יהיה זכאי, תוך יומיים הכסף יהיה אצלו בחשבון הבנק, באופן פשוט, מהר מאוד, כמו בארצות הברית, אדוני ראש הממשלה. זה לגבי הפעימה השנייה ממחר, צריך להגיד שהפעימה השנייה גם תהיה הרבה יותר רחבה מהפעימה הראשונה. המשמעות של הדבר,
הנה, וכבר זה מופיע פה על המסך, שהתנאים של הפעימה השנייה היו פשוטים. גיל 20, הכנסה חייבת של עד מיליון שח. הפעימה הקודמת הייתה הרבה יותר צנועה, עד 240 מיליון שח, וזאת עד מיליון שח. זה אומר שמרבית העצמאים יהיו זכאים לפעימה. כ-500 אלף עצמאים יהיו כנראה זכאים לפעימה בגלל גודל הפעימה הזאת. וכן, גובה המענק יהיה נורא פשוט. 70% מאותה הכנסה חייבת, אך לא יותר מ-10,500. זה המשמעות של אופן המענק. כמה פשוט יהיה? הנה אנחנו יכולים לראות במסך הבא. פשוט נכנסים לאזור האישי, לוחצים על מענק לעסקים קורונה, הרגע שלוחצים עוברים למסך הבא. במסך הבא פשוט מאוד מציינים את הדברים, רואים כבר את הנתונים על עצמי. אני נכנס למסך הבא, מציין שיש לי ירידה של 25%, תעברו למסך הבא. אתה מציין, אתה פשוט מצהיר. עושה וי, כן. אתה מצהיר, אף אחד לא בודק אותך, לא בודקים אותך. שום דבר. ידוע לי שאם תחול ירידה או שחול, פשוט מאוד. לאחר מכן עוברים ל... סליחה? אוקיי, עוברים, מיד עוברים לשקף הבא. אתם רואים, זה עובר אוטומטית. אפשר, אם ניתן יהיה לראות את השקף הבא. ובשקף הבא כבר אני יודע שאני זכאי ואני מקבל את סכום הזכאות. כלומר, אני מיד שנכנסתי, אני יודע כמה כסף אני צפוי לקבל, והכסף הזה תוך יומיים, אדוני ראש הממשלה, בחשבון. אוטומט. עליך. עליי. Okay. הבטחתי, אני מקווה שאכן, שממחר כבר יהיה ניתן לכנס לאתר, ואני מקווה שכך יהיה. אבל בנוסף לפעימה הזאת, אדוני ראש הממשלה, יש פעימה נוספת שגם כבר מחר יהיה ניתן לקבל אותה, לאותם עסקים, וזה שר האוצר התעקש שתהיה פעימה נוספת, לאותם אנשים שיש להם הכנסה, מחזור שבין 18,000 שקל ל-300,000 שקל, יוכלו לקבל מענק נוסף, בנוסף למענק הראשון שהצגתי כרגע, שינוע בין 700 ל-3,025 שח, בהתאם לגובה המחזור. כלומר, מי שמחזורו בין 0 ל-300,000 שקל, יקבל מענק נוסף, והמענק הנוסף הזה ינוע עם ההכנסה החייבת, עם המחזור של 100,000 שקל זה 700 שקל, ועם המחזור של 300,000 שקל זה יוכל להגיע גם ל-3,025 שקל. המשמעות של הדבר הזה, שאותו זכאי יוכל לקבל באותה פעימה מחר מענק נוסף, מענק הפעימה השנייה, והמענק הנוסף הזה לאותם אנשים שמחזורם עד 300,000 שקל. מענק נוסף שיהיה, שיחל כבר אני מקווה ב-12 למאי שיהיה ניתן להגיש אותו, שזה אותה פעימה שלישית. זה לאותם עסקים, אפשר לעבור שקף, שזה אותם עסקים שיש להם כבר מחזורים שנעים בין 300,000 שקל ל-20 מיליון שקל. המשמעות אגב של 20 מיליון שקל, זה אומר שמעל 98% מהעסקים נכנסים פנימה. 98% אפילו נקודה 5, הם בתוך המענק הזה, ככל שהם יהיו זכאים, וככל שתהיה להם ירידת מחזורים בין מרץ-אפריל 2019 למרץ-אפריל 20, וככל שגובה הירידה יהיה גבוה יותר, כך המענק יהיה גבוה יותר, בהתאם להוצאה שהם לא יכלו לחסוך באותה תקופה האמורה. והמשמעות של המענק הזה תהיה שאפשר להגיע למענק של עד 400,000 שקל לעסק, ואת התביעה הזאת יהיה ניתן כבר להגיש ב-12 לחודש, ולאחר שהגישו את התביעה ויהיה דוח מע"מ, תוך שבוע לקבל את הכסף לחשבון. שוב, בלי פקידות, בלי ישיבות, אלא פשוט דרך כניסה למחשב. דרך כניסה, גם פה כניסה למחשב, פשוטה, יהיה בדיקה בדיעבד או אונליין לכאלה שלא יעמדו בכללים, או שכמובן לא ידווחו בצורה נכונה. כלומר, אנחנו עובדים בשיטה האמריקאית, בשיטה האמריקאית אתה מדווח, אתה מקבל, ואם בודקים אחר כך ומגלים שטעית או הטעת, מתקנים אחר כך, אבל קודם כל מקבלים. ומקבלים כאן, עסקים יקבלו מאות אלפי שקלים, זה לא דבר, זה לא דבר קטן, דבר גדול מאוד. כן, ושום מענק לא פוגע במענק השני. זה אומר, אני עצמאי, אני יכול לקבל את המענק, את הפעימה הראשונה, השנייה, השלישית, הקטנה שאמרתי, וכמובן גם את הפעימה הגדולה, השלישית. אין סתירה. שזה סיוע ממשי ואמיתי. הדבר החשוב הוא שכמובן שהוא יגיע. אני חושב שכדאי שנדבר בעוד, כמה זה יהיה? עוד 10 ימים בעצם, אחרי שהדברים האלה התחילו לנוע, אז אנחנו כמובן נוכל לבחון את התוצאה, ודברים נמדדים בתוצאות, גם פה, קודם כל פה. תודה רבה לך, ירד. תודה רבה. תודה לך.
לגבי השר ליצמן, אני רוצה קודם כל להודות לך על השנים הארוכות שעמדת בראש מערכת הבריאות, וכשאולי מדברים על מערכת הבריאות, אני רוצה שתבינו, לא רק שהייתה הכפלה בתקציב הבריאות בשנים, בעשור הזה שהיית שר הבריאות, הכפלה, כמעט נדמה לי כפליים, או קרוב לזה, וזה לא אומר שלא יהיו עוד חוסרים, אבל אם אתם רוצים לראות את מערכת הבריאות במלוא תפארתה, אתם רואים אותה עכשיו, כיצד היא מתפקדת מול המערכות הטובות ביותר בעולם. יש עוד שקף שאני לא מראה פה, זה שיעור התחלואה בין הנדבקים. לא שיעור התחלואה ביחס למיליון, ביחס לאוכלוסייה, אלא ביחס לאוכלוסיית הנדבקים. ושם לישראל יש הישגים כבירים. והסיבה שיש לה הישגים כבירים כאלה, זה משום שהמערכת הרפואית שלנו, מערכת הבריאות שלנו, עובדת כל כך טוב. ואני רוצה להודות לך, השר ליצמן, על השנים שהבאת, שהשקעת, ועל התוצאות שהבאת. תודה רבה לך. שר החינוך, בבקשה, אתה יכול לענות על זה. החופש הגדול יהיה לחודשים יולי-אוגוסט. אנחנו בחודש יולי, הסתדרות המורים כבר הסכימה לתת 9 ימים, שאר הימים יהיו ימים של בית ספר של החופש הגדול. אנחנו נהיה באוריינטציה מאוד לימודית בימים האלה. לא, אמרתי, 9 ימים זה חזרה ללימוד, המשך הלימודים, ולאחר מכן, בית ספר של החופש הגדול, זה אומר שהילדים באים בבית הספר, ואנחנו מארגנים את הימים האלה באופן כזה שיהיה בו פן לימודי מודגש על פני הצד ההפגתי. וחודש אוגוסט, חלקו הבית ספר ימשיך, ובחלקו המערכת צריכה להתכונן לשנה הבאה, לארגן את בתי הספר, לארגן את המערכות, מורים, מנהלים, אנחנו צריכים את כל הימים האלה, והתלמידים גם יקבלו כמה ימי חופש. אני חייב להגיד לך רק בהמשך לזה שאני מגלה פה ניגוד עניינים גדול בין הילדים לבין ההורים. רעייתי ואני עשינו שידור כזה של ניקולודיון, עם ילדים שבופיעים בערוצי הילדים, והם שאלו אותי את השאלה הזאת, מה יקרה ביולי-אוגוסט? ואני אמרתי, שאלתי אותם, מה אתם רוצים שיקרה? אז אני חייב להגיד לך שהייתה שם תמימות דעים מוחלטת, שצריך חופש גדול, מלא, בלי שום גריעה. ואני מניח שלחלק מההורים לפחות יש גישה אחרת. עכשיו שאלת אותי לגבי בית המשפט, בעניין שדנים בו כרגע. אני אענה לך על זה בשלושה חלקים. חלק הראשון זה שהיסוד של המובנה של הדמוקרטיה זה הזכות לבחור ולהיבחר. זה הדבר החשוב ביותר. וכיצד נבחרים? נבחרים ברוב קולות. זה מה שמייחד את הדמוקרטיה לעומת שיטות אחרות. ויש שיטות אחרות. אבל בדמוקרטיה מי שמקבל את הרוב הוא נבחר, הוא מוביל את העם. העם קובע מי יוביל את העם. הרוב בעם קובע מי יוביל את העם. אני נבחרתי ברוב קולות, המפלגה בראשותי, מפלגת הליכוד בראשותי, קיבלה יותר קולות מכל מפלגה אחרת בתולדות מדינת ישראל. יש רוב עצום בעם שרוצה שהוביל את הממשלה שאנחנו כרגע עמלים להקים אותה, ויש רוב עצום בכנסת שרוצה את הדברים הללו, וכך צריך להיות. אני חושב שלא מן הראוי שגורם כלשהו, לא פקידות ולא השופטים, בית המשפט, יתערבו בדבר הבסיסי הזה של הדמוקרטיה. אני אמרתי את זה תמיד, אין כאן דבר חדש, אני חוזר על זה ביתר סט גם היום. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אני חושב שחשוב להוציא את הממשלה הזאת אל הפועל מיד. אנחנו בעידן הקורונה, במשבר הקורונה. עד עכשיו צלחנו אותו בהצלחה יתרה, כפי שאתם רואים, אבל אנחנו עוד לא יודעים מה צפוי לנו, ואנחנו יודעים ש
עוד נתקל בהרבה קשיים והרבה אתגרים, ולכן ממשלת החירום והאחדות הלאומית הזאת היא דרושה לנו בעת הזאת. אם תמיד לא צריך להתערב, אז בטח עכשיו לא צריך להתערב. ואילו הדבר השלישי, ההסכם הזה בינינו, בינינו לבין כחול לבן, נבנה בקפידה, בזהירות רבה מאוד, הייתי אומר, באחריות גדולה מאוד, ולערער אותו על ידי משיכת חלקים ממנו, יכול לערער אותו, והדבר הזה, אם תהיה התערבות כזאת, זה מגדיל את הסיכוי שנגרר לבחירות רביעיות, דבר שלדעתי יהיה אסון למדינת ישראל. אני מקווה שהבג"ץ לא יעשה זאת. אתה קובע פסיק קטן? אתה קובע? אנחנו קובעים אחרת. אנחנו מקווים שבית המשפט לא יתערב, הוא לא צריך להתערב, הוא לא צריך להתערב. יש כאן את רצון העם, ביטוי מובהק של רצון העם, של הפרדת רשויות. אני חושב שהדבר הזה מחייב כרגע פשוט ללכת, לקיים את ההסכמים הללו, להעביר את החוקים האלה ולהקים את הממשלה הזאת. זה מה שהעם רוצה וזה גם מה שהעם צריך. לגבי אי אמון של במערכת, אני רואה דווקא שלעד בהדרגה יאמינו או יסתכנו, אני לא יודע אם זה המערכת, אלא כמו החשש, 60%. 65%, וזה יעלה מיום ליום. זה תלוי כמובן במה ילד יום, אבל אני חושב שזה לא הבעה של חוסר אמון במערכת החינוך, זה פשוט חשש טבעי שמלווה כל אדם. כל אדם, ובוודאי מלווה הורים שחוששים לשלוח את הילדים שלהם, הם לא יודעים בדיוק מה יקרה, ובהדרגה הביטחון הזה יעלה וגם השיתוף יעלה. שאלת אותי לגבי בתי כנסת. היום בישיבת הממשלה דנו בזה די בהרחבה. אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו פותחים גם את בתי הכנסת, גם מן הטעם הברור, המובן. אנחנו עם ישראל, אנחנו בני העם היהודי, אבל גם מן הטעם שאם אנחנו מצליחים לפתוח מרחבים עם הרבה אנשים, אז נוכל לפתוח גם את בתי הכנסת. על כך דנו, ואנחנו בוודאי נמצא פתרון לזה בהקדם האפשרי. זה כבר נידון היום, אני מקווה שזה הולך לקראת פתרון. יש תאריך יעד? הכי מוקדם שאפשר. כן. הייתי, כן, בבקשה. שרת התרבות, אולי את רוצה למסור כמה פרטים לגבי ה... כן, בבקשה. תודה רבה לך, ראש הממשלה, חברי השרים, אזרחי מדינת ישראל. אני שמחה לבשר על שורה של צעדים שאישרה ממשלה, שמצטרפים לצעדים שכבר אישרתי עם משרד הבריאות, ומהווים שלב נוסף בתהליך החזרה לשגרה של עולם התרבות ועולם הספורט, שנפגעו מאוד ממשבר הקורונה והפסיקו את פעילותם כליל. כל הפעילות שאפרט מתקיימת תחת הכללים והנחיות של משרד הבריאות. בתחום הספורט, לאחר שכבר החזרנו לפעילות את כל ספורטאי ההישג ואת כל הספורטאים באגודות ואיגודי הספורט, שכוללים למעלה מ-150 אלף ספורטאים פעילים, היום אנחנו יוצאים עם מספר בשורות נוספות המיועדות לציבור הרחב, חובב הספורט, שכמובן אושרו במסגרת ישיבת הממשלה היום. אחד, הציבור יכול לחזור לפעילות ספורטיבית שכוללת ריצה, הליכה, רכיבה על אופניים ועוד בכל מקום וללא הגבלת ריחוק. הגבלה היחידה שעדיין קיימת היא פעילות בזוגות, ואני מקווה שתשתנה במהלך השבוע הקרוב. חזרה של חדרי כושר לפעילות במקביל לפתיחת הקניונים עוד השבוע. חזרה של חדרי סטודיו לפעילות במהלך השבוע הקרוב במסגרת תו סגול ייחודי שיפורסם בימים הקרובים.
חזרה מיידית של פעילות מועדוני ספורט פרטיים כגון טניס, גולף, אתלטיקה, קבוצות ריצה ועוד, זה לא כולל פעילות חוגית שעדיין אסורה. חזרה של הספורט הימי לציבור הכללי במיידי, שייט, גלשנים, סקי מים, דייג, כמובן ללא שהייה על החוף. חזרה של פעילות בבריכות השחייה לאגודות השחייה והכדור מים והבריכות הטיפוליות. והסוגיה שהכי מעניינת את הספורטאים והאוהדים היא מה קורה עם הליגות. לגבי ליגת הכדורסל סוכם כי עוד הלילה, כן ברסי, מנכ״ל משרד הבריאות, אלו, עוד הלילה אנחנו מקיימים דיון על החזרת האימונים לקראת חידוש הליגה עד סוף החודש וסיומה לא יאוחר ממחצית יולי כדי להיערך לפתיחת העונה. אנחנו נקבע איזשהו מודל, נביא את זה כמובן מחר לאישור ראש הממשלה כדי לראות כיצד אנחנו יכולים לעמוד גם בכל מה שקשור להנחיות משרד הבריאות ולא להקריס את כל הליגות. בתחום התרבות, עד כה פעלנו למנוע את קריסתם של גופי התרבות הנתמכים וסיוע לאומנים בשלושה תחומים. אחד, מתן מקדמות בגובה של 40% ללא צורך בדיווח. שניים, פרויקט מיוחד של ישראל מחוברת, פרויקט מופעי תרבות בדיגיטל של 8 מיליון שקלים, שנותן תעסוקה לאומנים ולתעשיית התרבות. פרויקט שפועל כבר חודש והעסיק כ-2,000 אומנים ואנשי תעשייה. והקמת קרן מיוחדת לאומנים במצוקה כדי לתת מענה לאומנים שנפגעו ממשבר הקורונה בסך של 3 מיליון שקלים. היום הממשלה אישרה בשורה חשובה מאוד לציבור הקוראים. הממשלה אישרה את פתיחתם של הספריות הציבוריות, כולל הספריות ללקויי ראייה. היום הממשלה אישרה את חזרתם לפעילות של אתרי המורשת המופעלים על ידי המשרד תחת המועצה לשימור אתרים. כל מוסדות התרבות יוכלו לחזור לפעילות במתכונת של חזרות ואימונים במהלך השבוע תחת הגבלות של משרד הבריאות במסגרת תו סגול ייחודי למוסדות הללו שיפורסם בימים הקרובים. הצו ייתן מענה לצרכים הייחודיים של כל מוסד תרבות על פי המאפיינים שלו, תיאטרון, מחול, מוזיקה וכו'. סיכמנו בישיבת הממשלה שב-17 במאי נחזיר לפעילות גם את המוזיאונים והגלריות. אנחנו נפעל, כפי שראש הממשלה ציין, שעד אמצע מאי, עד אמצע יוני, אנחנו נחזיר גם את המופעים בנוכחות קהל של בין 50-100 ואו יותר על פי מצב התחלואה, וכמובן בתי הקולנוע וההיכלים. פיצוי ושיפוי, אני רוצה להודות לך ראש הממשלה על כך שהורית להקים צוות מיוחד בראשות משרד מנכ"ל משרדך שיפעל לתת מענה לכל התרבות המסחרית. כבר ישבנו בשולחן עגול ואנחנו פועלים יחד עם משרד האוצר כדי לתת לזה מענה, וכמובן צוות שהקמנו עם מנכ"ל משרד האוצר, מנכ"ל משרדי, כדי לטפל בכל הפיצויים לתרבות הנתמכת. אני יודעת כמה תרבות וספורט חיוניים למורל הציבורי, כמה אנשים משתוקקים לחזור לעולמות התרבות, לאצטדיוני הכדורגל, לעולמות הקולנוע, ואני מבטיחה לכם שאנחנו קשובים. זה תהליך הדרגתי. קידמנו מאוד את סוגיית התרבות והספורט בזכות המדיניות שהוביל ראש הממשלה, מדיניות שבלמה את התפשטות המגפה והיקף התחלואה. וזה הדבר שבעצם מאפשר לנו להמשיך ולחשוב על צעדים נוספים להרחבת היקף הפעילות בתרבות ובספורט. אני רוצה להודות לך ראש הממשלה, אני רוצה להודות לשר הבריאות, למנכ״ל משרדו ולמשה בר סימנטו ולפרופסור איתמר גרוטו, לראש המל"ל מאיר בן שבת, לשר האוצר, מנכ״לו, לחשכ"ל וכמובן לצוות משרדי ולכל מי שפועל למגר את המגפה ולהחזיר את הציבור לשגרה. תודה רבה לכם. אני
פעלתי יחד עם חבריי כאן ועם הצוותים המסורים ועם ראש המל"ל ועם המנכ"לים ועם המערך הבריאותי העצום של מדינת ישראל. אני חושב שזאת הייתה הכוונה. ואם לא הבנת את זה, אז עכשיו אתה מבין את זה. אני מציין את זה בכל הזדמנות. השאלה הראשונה שלך לגבי החיסון האפשרי, אכן עובדים על זה במכון הביולוגי, עובדים על כמה וכמה פרויקטים. אני חושב שמוקדם מדי לומר אם המאמצים האלה יציגו את התוצאה הרצויה. אתה לא יכול, אני יודע לפחות על בערך, כן, 20 מאמצים מובילים שקיימים בעולם. לכאורה יש מרוץ, אבל אני לא מעריך שזה מרוץ בין 20, אני מעריך שזה מרוץ בין 5, ואני מקווה שאנחנו בין 5 האלה. זה מה שאני יכול להגיד. זה ההסכם שלנו, ואם יהיה צורך אנחנו נעשה את זה. עכשיו, כן, בבקשה. סליחה? כן, אנחנו, הנציבה של האיחוד האירופי, אורסולה ונדרליין, היא מאוד התעניינה במאמצים שאנחנו עושים ובהשקעות שאנחנו משקיעים על מנת למצוא חיסון או תרופות. הרי יש כאן שני צדדים, אחד זה החיסון ושניים זה תרופות שיכולות להקל על המחלה או להפחית מן התמותה. יש כרגע דיווח על תרופה כזאת בארצות הברית שאושרה על ידי ה-FDA שם. רמדסיביר. אני מקווה מאוד, דסיביר. אני מקווה מאוד שזה נכון. אם זה יהיה נכון, אז יהיה לנו תחרות נוספת, וזה איך לקבל את מקומנו בתור. ואנחנו די טובים בזה. אני חייב להגיד, אני משקיע בזה בדברים מסוימים שעסקנו בהם כאן באופן אישי. וכן, אני יכול להגיד לך באופן אישי שאני פעלתי להביא כאן כל מיני דברים שעזרו, אבל גם אחרים פעלו, ואני שמח שזה מאמץ משותף. אני לא יכול להגיד לכם ברגע זה לתת בשורות על הסיום. ברגע שיהיה חיסון, ייקח זמן לייצר אותו, ואחר כך ייקח זמן לחלק אותו. מה שאני מבטיח לכם זה שאנחנו מנסים כרגע, אני מנסה לייצר איזשהו תאגיד עם, בשיחה נוספת שתהיה השבוע, בהמשך השבוע, עם קנצלר אוסטריה, אחרי שעשינו את השיחה המקדימה של המדינות שנמצאות בחלק העליון של ההצלחה. אני אמרתי לו שאני חושב שראוי שנתארגן כבר למצב עוד לפני התרופה, לפני החיסון, וגם אחרי החיסון, כי נגיפים יכולים לצוץ כפטריות אחר הגשם, ואנחנו לא יכולים להיות במצב שאין לנו יכולת של פיתוח וייצור של חיסונים. לעשות את זה לכל מדינה זה קשה, מדינה קטנה זה קשה. ישראל עשתה דברים קשים מאוד ופיתחה לעצמה יכולות שיש רק למדינות גדולות מאוד, אבל זה מאמץ גדול מאוד. ובעניין הזה אין שום סיבה שלא נעשה שיתוף פעולה, קו-פרודוקציה, עם מדינות אחרות, שאנחנו מאגדים יחד את היכולות שלנו, ועם 3-4 מדינות מתאגדות יחד, זה כבר הופך לכוח גדול, אם יש להם יכולת מדעית ויכולת תעשייתית. וזו המחשבה שאני חושב עליה. אני רוצה להיות במצב שאתם, אזרחי ישראל, יכולים לדעת שאם יש מחלה, אם יש התפרצות של נגיף חדש, לישראל יש את היכולת לייצר חיסון, להמציא חיסון ולייצר חיסון. זה בעצם היעד שלי. אני אבקש תראו, אני מוכן לשמוע את השאלות שלכם, ואני מוכן גם להשיב להן, אבל זה יעלה לכם. אז עכשיו אני מבקש מהשר אלי כהן, ואחר כך מהשר אקוניס, לומר כמה דברים. אני התבלבלתי, אמרתי חזרה של הליגות, של ליגת הכדורסל, והתכוונתי חזרת ליגת הכדורגל. זאת מאמא ליגה. בסדר? טוב, ערב טוב לכולם. הקורונה היא מגפה עולמית שהשפיעה באופן בריאותי על חלקים מאיתנו, אבל בצד הכלכלי היא השפיעה על כל אחד
ואחת מאיתנו. מדינת ישראל הגיעה למשבר נגיף הקורונה, שהיא איתנה כלכלית, עם נתוני מקרו חזקים, ואנחנו נפעל לצמצם את הפגיעה ולתת פיצוי לכלל הענפים שנפגעו. לא נשאיר אף אחד מאחור. אנחנו מחויבים לעסקים, מחויבים לעוסקים, כי הכלכלה זה הבסיס של המדינה, ואנחנו מבינים זאת. במהלך החודש האחרון נפגשנו כאן כולנו, וגם אני, עם מגוון עסקים שונים במדינת ישראל. כמעט עם כל ענף, עם הקניונים ועם הסוחרים ועם קוסמטיקאים ועם מפיקים, כמעט בנושא הזה עם כל ענף, על מנת לגבש מתווה לסיוע ופיצוי וקריטריונים לחזרה לפעילות. אגב, גם היום, תוך כדי הישיבה הארוכה שהייתה, הייתה התייעצות, גם עם מומחים בתחום הקניונים, גם עם הסוחרים בשווקים, העלינו אותם, יחד עם ראש העיר העליתי אותם, וגיבשנו יחד איתם מתווה סביר, שיהיה מאוזן בצד הבריאותי וגם בצד הכלכלי. התוכנית של היום נותנת אופק. היא נותנת אופק לכל עסק במדינת ישראל, עם תאריכים מוגדרים, ככה שמתוך הנחה שהתחלואה תישאר נמוכה, כל עסק יוכל לדעת מתי הוא נפתח, ואנחנו מדברים על כך שתוך 40 יום מהיום, בהינתן שהנתונים שהציג ראש הממשלה, יימשכו וישמרו. ישנם שלושה ענפים מרכזיים בכל כלכלה: תעשייה, שירותים, מסחר ופנאי. התעשייה כבר עובדת ב-100%. לאורך כל התקופה פעלנו ששרשרת האספקה למדינת ישראל תישמר. הייצור המשיך כסדרו, הייצוא היה כסדרו. אגב, גם תעשיית המזון, הייצור המקומי, המפעלים כחול לבן, היבוא לישראל, הכל עבד. אגב, אפילו שהיה ביקושים מאוד גבוהים ומאוד חריגים בתחום המזון, עבד, ואנשים מגרו מזון, ולא היה בנושא הזה מחסור. גם עכשיו פעלנו במהלך הימים האחרונים לקיים מכרז עם מספר חברות תעופה, לשמחתי זכו חברות ישראליות, שיבטיחו שרשרת אספקה לתעשייה הישראלית המפוארת שפועלת. התחום השני שחזר גם הוא לפעול זה תחום השירותים, שגם הוא פועל כבר במהלך השבועות האחרונים, וכבר מלפני שבוע וחצי פועל ב-100%, וגם הוא חזר. הענף השלישי, שהוא הענף המורכב ביותר בהתמודדות עם נגיף הקורונה, זה ענף המסחר והפנאי. מכיוון שבענף הזה, בשונה מענפים אחרים, אתה מגיע לחיכוך עם אנשים שלרוב אתה לא נמצא איתם במגע יומיומי. כבר לפני שבוע וחצי הודענו על חנויות הרחוב והמרכזים הפתוחים, שגם הם נכנסו לעבודה. הודות לעבודה האחראית שנעשתה גם על ידי ראש הממשלה וגם על ידי משרד הבריאות, אנחנו עומדים כאן היום ומודיעים שמעוד פחות מ-72 שעות, ביום חמישי הקרוב, ייפתחו הקניונים והשווקים. זה אולי לא נשמע כזה ארוך שאנחנו רואים קניונים ושווקים, אבל מדובר באלפי עסקים ובמאות אלפי מועסקים שנמצאים שם. פעלנו לבוא ולייצר מנגנון פשוט, תוך סיור מוחות, תוך שיתוף פעולה, תוך התייעצות עם הגורמים הפרטיים. אנחנו והמגזר העסקי נמצאים באותו צד של המתרס. מדינת ישראל יש לה אינטרס שיחזרו. יש לנו אינטרס לראות שהצד הבריאותי ישמר, כי יש לו קשר לצד הכלכלי, אבל אנחנו רוצים כאמור לבוא ולחזור לפעילות. פעלנו לקבל החלטה מאוזנת, שיוכל לבוא ולהיות אדם אחד ל-20 מטר. בחנויות עצמם הקריטריון הוא אדם אחד ל-15 מטר, ויש מפתח גם לפי מספר הקופות, אני לא אפרט אותו כאן, אבל מפתח שאפילו מאפשר לך לעלות את כמות האנשים. ביטלנו, אני מניח שידעתם את הסוגיה שיהיה מתחמים נפרדים, ביטלנו את הרישום בכניסה, הכל כמובן בשמירה על הנושא של כללי היגיינה שמפורטים בנושא הזה ברות. זאת היא בהחלט בשורה לעשרות אלפי עסקים שרוצים לחזור ויחזרו ביום חמישי הקרוב גם לעבודה. קבענו מתווה המשך, שאני אגב ישבתי בפגישות עם מפיקים ובעלי אולמות אירועים,
הם רק חלמו ואמרו לי, אנחנו נחזור אולי עוד 3-4 חודשים. אם הנתונים הטובים האלה יישמרו, וכפי שמדינת ישראל היום בצמרת, אז כן, כבר מי שמכיר את המדווה, יש אופק למלונות, יש אופק לאולמות אירועים, שוב, אם נקפיד בנושא הזה על הכללים. אנחנו צריכים לבוא ולזכור, אנחנו נכנסנו למשבר הזה עם רמת אבטלה שהייתה הכי טובה מקום המדינה, מתחת ל-4%. אין לנו ספק שגם באמצע יוני, אחרי שאנחנו נשחרר את כלל המשק ואת כלל הפעילות בכפוף לאותם תנאים, אנחנו נהיה ברמת אבטלה שהיא גבוהה יותר. אבל כפי שבמהלך השנים האחרונות דאגנו בעבודה נחושה להוריד את האבטלה, ככה שלכל אחד תהיה עבודה, כבר עכשיו הצוותים המקצועיים, מעבר להקלות, מעבר לשחרור, מעבר באמת לנושא הזה של הפיצוי, כבר בונים את התוכנית למתן כלים, למתן תמריצים, על מנת שבנושא הזה ייצרו שוב מקומות עבודה, כפי שאנחנו יודעים לעשות. אני אגב חייב לציין שהתוכנית שגובשה בנושא הזה בממשלה, גם על ידי ראש הממשלה, גם בנושא הזה על ידי שר אוצר, תוכנית מקיפה שנותנת לעסקים דמי אבטלה, בדיוק כמו לסחירים, כפי שאמר ערן יעקב, שיהיה במהלך החודש הזה. פיצוי בנושא הזה לעסקים, ביטול הארנונה, דחיית תשלומים, תשלום חל"ת למעסיקים בנושא הזה על ידי המדינה. מדובר בעשרות מיליארדי שקלים, ואנחנו יכולים לתת אותם בגלל שאנחנו כלכלים איתנית, בגלל שיש לנו חוב תוצר שהוא טוב, בגלל שאפשר בנושא הזה לבוא ולגייס כסף בחו"ל. אני בטוח שיש עוד הרבה שאלות, גם הנושא הזה בתקש"ח. אז אני רוצה לומר לכם שמי שיש לו עוד שאלות יכול לפנות אלינו למשרד הכלכלה, כוכבית 6680, יש לכם שאלות, יש משהו לא ברור, תפנו אלינו. אנחנו אגב פועלים אפילו לתת לענפים של עשרות עובדים, לתת להם בנושא הזה פתרון, ואנחנו נפעל לתת מענה ייחודי לכל ענף. אנחנו נעבור גם את המשבר הכלכלי הזה ביחד. תודה רבה. אנו עומדים לקראת החלטה על השלבים הבאים בהחזרת המשק, המרחב הציבורי והפרטי לשגרה בצל הקורונה. האתגר שלנו לזהות נכון תרחישי קיצון ולדעת למנוע אותו בזמן. אני רוצה להזכיר לכולם, יש כאלו ששכחו ויש כאלו שרוצים לשכוח. הראשון שזהה את הבעיה זה משרד הבריאות ואנוכי, שמנענו באותו חמישי בלילה בחמל בתל אביב לסגור את המרחב העברי לסין ולאיטליה באותו זמן. אנחנו היינו הראשונים, בניגוד לכל הלחצים וכל השגרירים שבאו אותו זמן לתל אביב, אז אנשים רוצים לשכוח את זה. בגללנו, בגלל שהתחלנו אז עם הסקירה הרמטי, זה נמנע את ההמשך שיכולנו לשלוט על כל מי שנכנס לארץ. בל נשנית לעצמנו, הסכנה עדיין כאן. אנו חווים ירידה במספר הנדבקים והחולים, אך המגפה לא חלפה. עלינו לגלות אחריות למניעת גל שני חלילה וחס. אנחנו גיבשנו היום עם כל עם כל המשרדים, המנכ״ל שלי וכל המשרדים, גיבשנו את הקולות שעשינו. זו אחריות גדולה ואחריות מונחת נכון עלינו, אבל לא פחות גם על האזרחים, אם ישמרו את כל הכללים, מה שאמרנו. מפליא אותי שהייתה שאלה לראש הממשלה, למה החמרנו? למה עשינו דברים, הגזמנו? אני מציע לשואלת ולשואלים לעבור לאמריקה, לאירופה, לשאול אותם, אנשים אזרחים שמה, מה היו מעדיפים? להגזים ולהחמיר ולהציל את האנשים את החיים, או לעבור מה שהם עברו שמה? אני בטוח שכל אחד יסכים איתי שהצלת החיים עדיף הכל. תודה רבה.
שלום לכם. שורת ההקלות שקיבלנו, שאישרנו היום, ובהן אישרו חזרתם של מעונות היום אפשריות הודות למדיניות האחראית, השקולה והנכונה שהוביל בחודשיים האחרונים ראש הממשלה בנימין נתניהו עם שר הבריאות, מנכ"לי המשרדים וכל הצוותים המקצועיים, ומראים שישראל יודעת להתמודד בצורה המיטבית עם הנגיף. כפי שנאמר, מדינות רבות בעולם לומדות מאיתנו ונוהגות כמונו, וכמובן הודות לצוותים הרפואיים המצוינים שהתברכנו בהם. חזרתם של מעונות היום, הפעוטונים והמשפחתונים בישראל היא קריטית ויסודית בהחזרתם של מאות אלפי ישראליות וישראלים לשוק העבודה, ואני יודע, בידיעה ברורה, ראש הממשלה, מדברים איתי באופן ישיר, מדברים פה עם כולם, שהורים רבים מאוד מצפים שהפעוטונים והמוסדות והמעונות הללו יחזרו במהרה לפעילות. המסגרות שנותנות מענה לגילאי לידה עד שלוש הן באחריות משרד העבודה והרווחה, ועמדתנו, כפי שהבאתי לידי ביטוי בדיונים בראשות ראש הממשלה ובישיבות הממשלה, כולל היום, היא שיש להחזירם לפעילות בשגרה החדשה, החל מיום ראשון, העשרה במאי. זהו התאריך. ובכך נעננו לפנייתם של ארגונים רבים שמייצגים כמיליון הורים בישראל. זה המספר כרגע, מיליון הורים בישראל. ברוך השם, יש הרבה ילדים קטנים אצלנו, זה טוב. הם פנו אלינו, הם פנו אליי, הם פנו בראש ובראשונה לראש הממשלה ושר האוצר כמובן, הם ביקשו שהות להתארגנות מיטבית שתסדיר את הפעילות קודם כל מתוך הבנת הצרכים הרבים והמיוחדים של הפעוטות עצמם, וכמובן הצוותים המטפלים, שזה לא פחות חשוב. השיח הזה מתקיים בצורה אינטנסיבית בין נציגי הארגונים, כולל היום בשיחה שקיימנו איתם, עם מנכלי משרד העבודה והרווחה, הבריאות והאוצר, והוא יוצג בצורה מסודרת לציבור בהקדם האפשרי. דיברנו היום על הצגת המתווה ראש הממשלה עד יום רביעי בבוקר לכל המאוחר. השיחות האלה נמשכות, הן מתקיימות, כדי שתתאפשר פתיחה מסודרת, מאורגנת ובריאותית של כל המסגרות, כפי שאמרתי, ביום ראשון הקרוב, העשרה במאי. ואני מציע באמת בעצה ידידותית לראשי הארגונים הללו, מעונות היום, שתוך כדי מסיבת העיתונאים הם מוציאים הודעות כאלו ואחרות לגבי המתווה. מנכ״ל משרד הבריאות נמצא כאן, מנכ״ל משרדי לא נמצא כאן, אבל הוא על זה, יחד עם מנכ״ל משרד האוצר וראש אגף תקציבים. שר האוצר ואני מעורבים בזה בכל דבר ועניין, ותנוח דעתם של ראשי וראשות הארגונים, שאנחנו לא נעשה דבר שעלול חלילה לפגוע בבריאותם של הפעוטות, בבריאותם של הצוותים הללו, וכמובן העניין הכספי גם כן, הכלכלי, בעצם שיפויים קרוב מאוד להסדר. אני רוצה רק, אני עדיין שר המדע גם, מואב ורדי עוד פה, אני לא יודע, שר החינוך פה, אנחנו משתפים פעולה באופן הדוק מאוד בעניין אופן ההפעלות, הקפסולות, מספר התלמידים בכיתות, בגנים, במעונות. יש גם, שאלת על החופש הגדול, אתה ודאי לא יודע כי העיתונות לא מרבה לפרסם, כן? אבל אני אסביר לך, משרד המדע יודע את זה, שר האוצר, שפעם אחר פעם הוסיף תקציב לקייטנות הקיץ של משרד המדע, שמסובסדות על ידינו ב-80 שקלים לשבוע. הם התקיימו כמעט בכל הרשויות המקומיות ברחבי הארץ, בשנה שעברה עם למעלה מ-30 אלף ילדות וילדים, ואנחנו כבר על זה לחופש הגדול הקרוב. כלומר, על כל התוספות, יש עוד תוספת של קייטנות מדע, טכנולוגיה, סייבר ורובוטיקה של משרד המדע, שיעריכו, אם תרצו בכך, בעוד שבוע את החופש הגדול. תודה רבה. הממשלה, חבריי השרים, אזרחי ישראל, אתמול פתחנו את מערכת החינוך בצורה טובה, כיתות א' עד ג', החינוך המיוחד כולו,
נוער בסיכון וכיתות י' א' י' ב' שבו למסלול לספסל הלימודים במתווה של קבוצות קטנות ואורגניות המכונות קפסולות. הפתיחה שלנו היא הדרגתית ומדודה. אתמול פתחנו עם 144 רשויות, היום התווספו עוד 31 רשויות גדולות, בהן נצרת, רמת גן, קריית מלאכי, כל הדרוזים ברמת הגולן, אשקלון וגם חצי מתל אביב, והחצי השני יפתח מחר. אנחנו מבינים את המורכבות של פתיחה של בתי הספר במתכונת של קבוצות קטנות, ולכן הרשות שלא הספיקה להכין את המוסדות, כפי שראש הממשלה אמר, נתנו להם עוד זמן להיערך, והשאר חלק נפתחו היום, חלק ייפתחו מחר, וכמובן גם ההורים באופן וולונטרי, מי שחושש ורוצה לחכות עוד יום יומיים יחכה, ההורים רואים דברים נפלאים. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם מרכז השלטון המקומי ועם משרד הבריאות. אני מדגיש, החזרה היא זהירה ומאוד מבוקרת. היה חשוב לנו להחזיר בשלב ראשון את כיתות א' ג' בכדי לכל השבוע, בכדי לשחרר כמה שיותר מהר את המשק ואת כיתות י' א' י' ב', בכדי שיתכוננו בצורה טובה לבחינות הבגרות. הייתי בבתי ספר, ראיתי את ההכנה, ראיתי את הילדים, ראיתי את השמחה, ראיתי את הפנים המהירות, ראיתי את ההקפדה על כל הפרטים שמשרד הבריאות דורש, ואני מאוד שמח מהדבר הזה. אני שמח שהממשלה החליטה שביום ראשון, 10/5, ייפתחו הגנים מגיל 3-6. בשונה מבתי הספר, גני הילדים נמצאים בתוך מתחם אחד, ולכן לא רצינו לקחת סיכון השבוע, דחינו את ההחלטה ליום ראשון, בכדי שנוכל ללמוד מהפתיחה של כיתות א' עד ג'. הגנים ייפתחו, כמו שאמרתי, חצי גן מיום א' עד ג', החצי השני בחצי השני של השבוע. לאחר מכן, השלב הבא זה חזרתן של כיתות ד' ו' וחטיבות הביניים עד כיתה י'. כמובן שטיפלנו בכדי שיהיה מתווה מסודר לחזרה המלאה של כיתות ד' עד י'. השאיפה שלנו היא שעד ה-17/5 התלמידים ישבו וישובו לספסל הלימודים, עד אז גם נקבל את התוצאות של הפתיחה הנוכחית ונעשה את ההתאמות הראויות. ב-31/5 נפתח את תנועות הנוער, ובשלב שבועיים אחרי כן גם את החינוך הבלתי פורמלי. חשוב להדגיש שהחזרה היא חזרה לשגרת קורונה, זו לא אותה שגרה שהכרנו. אזרחי ישראל גילו אחריות גדולה במשבר הזה, ובזכותם ובזכות ההחלטות המאוד מורכבות שראש הממשלה קיבל, אנחנו נמצאים מקום מצוין בעולם, ואני מאמין בלב שלם שגם בחזרה ללימודים נגלה את אותה בגרות. כמובן שדבר אחרון שאני רוצה לומר, וזה סוף דבריי, המורים נדרשים לעבודה מאומצת ומאוד לא שגרתית. זו הזדמנות לומר תודה גדולה למורים ולמורות על עבודתם. תרומתכם במשבר הקורונה היא גדולה ומשמעותית בהיבט של חזרת המשק לתפקוד, ועוד יותר בפן החינוכי והערכי שממשיך גם כשהתלמידים בבית. אני מאוד מודה לראש הממשלה, לראש המל"ל, לשר האוצר, למנכ"לו, למנכ"ל משרד הבריאות, וכמובן מנכ"ל המשרד שלי, על הניהול של המערכה הסבוכה הזו נגד התפשטות נגיף הקורונה. עם ישראל מודה לכם. תודה רבה. אתה יכול לשאול כמה שאתה רוצה. אנחנו שמתם לב כאן שיש פה, נדמה לי, יותר שרים מעיתונאים. אנחנו נמשיך לקיים את הפורום הזה מעת לעת במקום הזה. כן, בהחלט. ותוכלו לשאול שאלות כאוות נפשכם. אם יש לכם שאלות נוספות, אנא יישארו פה השרים והמנכ"לים. אני רק מבקש לומר לכם דבר אחד. אני עובד עם השרים והשרות ועם המנכ"לים ואנשי המשרדים. הם מאוד מאוד קשובים לציבור. ואני שמח לומר שעד לרגע זה הציבור היה מאוד מאוד קשוב לנו. וזה צריך להישאר ככה. אנחנו לא סיימנו עם הקורונה. העולם לא סיים עם הקורונה. אף אחד לא יודע לאן זה יוביל. עד היום, כיוון שפעלנו יחד, הצלחנו. נמשיך לפעול ביחד, באחריות, בזהירות, באחדות. תודה רבה לכם.